שלום כולם, מה שלומכם? כאן בועז פיילר ואני פה דווקא לא בקר סאצנג היום אלא עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 ביולי 2016. אני מתקשר, אני מצלם מהמכונית מפני שבפנים קצת יש בלגן היום, אז אני מצלם את זה כאן איתכם. יש לנו יום עם ירח במוזניים, יום עם בוקר שמאוד חשוב ללקיחת אחריות, להתקדמות קדימה מבחינת נושאים של עבודה וקריירה. זמן מצוין לעשות את הדברים האלה. מה שכן, סדר עדיפויות נכון הוא מאוד מאוד חשוב, ולעבוד טוב על מסרים שאנחנו עושים מחר לפני שאנחנו באמת מבצעים אותם, כלומר לחשוב טוב על המסרים לפני שאנחנו באמת מוציאים אותם מהפה, מפני שיש מרקורי במרובה לאורנוס, יכולים לדבר לפני שאנחנו חושבים בדיוק איך זה יתפרש, וזה לא טוב. וגם יש 150 בין הירח לבין נפטון, שמדבר על זה שאנחנו יכולים לדאוג לכולם, ובסוף לגלות של הדבר הכי חשוב, לא דאגנו, ולהרגיש כאילו אנחנו סחוטים ושרופים. סליחה מהעניין הזה. כפי שאמרתי, הבוקר והצהריים הם חשובים מבחינת עבודה וקריירה. מה עוד חשוב לנו מחר? חשוב לנו להבין שמאחר הצהריים יש מרובה בין הירח לפלוטו, זמן שבו אנחנו יכולים להיות דרמטיים ולהיכנס לקונפליקטים ולכעוס על עצמנו או להרגיש שאנחנו לא מספיק טובים. כל הרגשות האלה צריך מאוד לשים אליו, מאוד לשים אותם בפרופורציה ולא להרשות להם לשלוט בנו אחר הצהריים ובערב. גם בלילה יכול להיות קונפליקט בין הצדדים הגבריים והנשיים בתוכנו, בין הצד היוזם, הצד של האגו, הצד שעושה, לבין הצד שמרגיש ויותר רך ורספטיבי. זהו יום שבו אנחנו צריכים להבין שאנחנו עשינו הכי טוב שאנחנו יכולים, לקחת את ההישגים שלנו ולטפוח לעצמנו על הגב, ולא לכעוס מדי על דברים שלא היו לגמרי בידיים שלנו. אז שיהיה לכולנו יום מוצלח, ותודה שהקשבתם. אנחנו נתראה בקרוב, כאן בועז פיילר, להתראות.